מדרגות. מי הוא בדיוק? בובי, אני לוחם הדרקון. הוא הלוחם? הוא פנדה, אתה פנדה. מה התוכנית בטאטה? לשבת עליי? אל תפתה אותי. לא. אצלי בתכנון זה. רוצה? בוא תיקח. לקחתי. מה? כי אין שום מרכיב סודי כאן. זה רק אנחנו. יצא לי פיפי. די. די, נו. נו. Oh!
לא יכול להביס אותי. פשוט... פשוט כי אתה פנדה גדול והגלגל. אני לא פנדה גדול והגלגל. אני הפנדה הגדול והגלגל. זו התפיסה של מושי. מכיר את התפיסה הזאת? אתה עובד עליי. אתה עובד עליי. שיפו לא הראה לך אותה. לא. הצלחתי לבד לתפוס את הרעיון. סקדוש. Thank you.